שלום חברים, אני רציתי להיות איתכם היום, אבל נפצע ממני. אני רוצה להגיד לכם שאת הקומדיה תל אביבית קראתי בשני אופנים. קודם כל אני אוהב מאוד את יובל ואני מכיר אותו, והחכם הזה הקדיש אותו לי, אז לא יכולתי לכתוב את מה שרציתי לכתוב על הספר שלו. זה לא נעשה, אבל הקומדיה תל אביבית יש לה שני פנים לדעתי. יש פן אחד שכולם מדברים עליו, על הדרג שאני לא מבין בו הרבה, אני זוכרים ובא בימים, ואצלנו לא היו דברים כאלה. אז נשמע לי קצת הזוי, אבל יש שם משהו נורא נוגע ללב הזה, זאת אומרת איך הוא מתעסק עם זה, אבל אני חושב שיש שם בספר משהו הרבה יותר מעניין אותי, זה המסעות, זה מסע בעולם הזוי שאני לא מכיר. הישראלים, המשורים הישראלים, כבר שנים, יש להם הרגשה שהם מרכז העולם. הם משהו, מה שהם אומרים. אז זה הופיע שיר של איזו בחורה, מה היה? נחלה לי. צאלה כץ. צאלה כץ. אז פה זה 20 איש, זה היה מרכז חייהם, אבל אנחנו לא שמענו על זה. זה לא היה בטלוויזיה, זה לא היה בעיתונות, זה לא היה בעולם שלנו. אבל בעולם של הצעירים האלה, לחבורה הזאת, זה היה אירוע, זה היה מאורע. ואותי זה נורא מעניין איך בוראים יקום, איך בוראים יקום מהמלאך הקטן, את ה... או מ... איך קוראים לזה? המינזר? המינזר, הנסיך הקטן. הנסיך הקטן. אני אוהב את האביביות שלכם, את היחס שלכם ל... זאת אומרת, אם אתם כותבים שיר, אתם משנים את העולם. אתם כולכם גם מנגנים וגם כותבים וגם שרים וגם... זה לא היה אצלנו, נכון? אם היית משורר, היית כותב שירים, היית סופר, כותב שירים. אבל לא היה הדבר הזה, שזה היה צ'יקי או עוד יובל, או אנשים שרים, ובטח גם יהיו באח הגדול או משהו. והדבר השני שיותר קסם לי אפילו מהדרג, שאני לא כך מבין בזה, אני בא מדור, שכשהיו לוחצים ידיים עם בת, היא חשבה שתיכנס מזה להיריון. אז לא ידענו כל כך על הדברים האלה. אבל יש לכם איזה יצירת יקום. אתם מייצרים יקום קטן, באמצע עיר, אני מכיר אותם מילדות, לפני שההורים שלכם נולדו פה. אבל היא מקסימה אותי, אני לא מכיר אותה, היא גורמת לי התרגשות. ואיך הם מדברים עם אחד עם השני, ואיך הם חוקרים את העיר, ואיך הם חוקרים את עצמם, ואיך הם מתרגשים שהבחורה הזאת כתבה שיר, שלא יודעים היא כן כתבה אותו או לא כתבה אותו. וזה לא דברים שמגיעים לקהל הרחוק, זאת אומרת, אני במקרה מכיר את יובל, אז אני ראיתי שהוא נועה מרוכז בעניין הזה, אבל רוב האנשים לא יודעים. אני זוכר שגבריאל מוקה לפני המון שנים, חזרתי מניו יורק, אז אני זוכר אותי, מה אומרים בניו יורק על המאבק בין עכשיו המגזין של פרי. בסימן קריאה? סימן קריאה, כן. היה פה מאבק גדול בין שני אנשים, בתוספת של איזה 4 או 5 בכל סנט, והוא חשב שבאמריקה בטח מדברים על זה, אבל דברים על הנושא, אבל הם לא יודעים על זה. ויש משהו יפה שלא מקבלים את הקוטן הזה. יודעים שאנחנו אימפריה, ואנשים פה חיים בתוך אימפריה. למשל, כשכרמלי רוצה לעצור את המוות, אני מבין אותו, גם אני הייתי רוצה לעצור את המוות, אבל הוא יכול עוד לעשות את זה, זאת אומרת, יש לו שכל, הוא כותב יפה. אבל הוא עומד שם, כמו איזה דון קיחוטה כזה, שרוצה להילחם בעוול של המוות. אני כל חיי קיבלתי את המוות כדבר מובן מאליו, אין לי שום בעיה עם זה. אבל כשאנשים פוחדים, אז הם מייצרים מיתוסים, הם מייצרים... אני בטוח
עודד רוצה באמת לעצור את המוות. יושב. נוכל, בית כברות ולהחזיר את המוות להשובה. אבל אני חושב שהמוות הוא דבר יפה מאוד, בשביל זה גומר את החיים בצורה הומנית ונכונה. אבל, או אחרים ש... אומרים, אני קראתי שיר כזה וכזה של שרי עדי תשרי, שאני מאוד אוהב אותה. וקראתי ספר שירים שלה. ורציתי לכתוב עליהם, אבל אני לא מרגיש שאני יכול לכתוב על ספרי שירה, אבל מאוד אהבתי את הספר הזה. אז אמרתי לכמה אנשים, הם אמרו לי, תראי, לא... אמרתי לו, מה אתה מדבר? היא כותבת נפלא. או יובל, או קרמלי, או... או ויזן, אני לא יודע, אנשים שעושים משהו בתוך כזה, או צ'יקי. צ'יקי כותב בעיתון, והוא מיין, והוא אופה, והוא נראה איתו בטלוויזיה שער. זה נורא מוצא חן בעיניי. זאת אומרת שאנחנו לא עשינו. זה לא רק שזה עיר אחרת, זה גם... עולם אחר, זאת אומרת, מי... אני לא זוכר שהייתי יושב עם מלטה ואני עבוד ישובון עם אנשים כאלה. אחד מהם לא שר ולא... הם היו יושבים שרים לפעמים איזה שיר יהודי כזה, היה רבם כזה, אבל לא. הם גם רבם לא כתבו פרוזה. והם לא עשו סרטים, והם לא הופיעו בטלוויזיה. טלוויזיה, זה קורא לזה טלוויזיה. ואני חושב שזה יפה. מה שאתם עשיתם, הדור שלכם, שאני לא רואה אתכם, אבל אני מניח שאתם שם נכבדים, חבל שאני לא רואה אתכם, שאני אין לו אנשים צעירים. אבל כשאני כבר קושי זז, אבל אני חושב שהעולם שאתם רואים, באמת, כל הצעירים האלה, יותר טובים, פחות טובים, יותר מוכשרים, פחות מוכשרים, אתם לא מתביישים לעשות את עצמכם לצחוק. והמשורים של פעם התביישו, ולא עשו את זה. הדור של עמיחי או זה, לא צחקו על עצמם. אתם כן צחקים על עצמם. אתם יוצאים להפגנה נגד, אתם רוצים לחבק את האיראנים. אז יושבים באיראן 85 מיליון איראנים ומחכים לדעת מה יובל בן עמי רוצה לעשות איתנו. לחבק אותנו רק או להחמר אותנו. אבל זו הרגישה כזאת שאתם, שאתם בוראים, שאתם לא נכנעים למתיקות האפלה של הרגל. אתם עושים מה שבא לכם. עפתי עם, אני לא הייתי, הייתי עם יובל עשה, רדה ורבין עשתה איתי רעיון, ויובל שר שם. והוא שר כל כך יפה, לא ידעתי שהוא, הכרתי אותו שנים, לא ידעתי שהוא שר כל כך יפה. שהוא תמיד מספר לי איך הוא הישר בדרכים וכל זה, אבל זה לא... עכשיו גם אתם מנסים להבין את המציאות שלכם, שהיא לא תלויה במפלגות, היא לא שייכת לעבוד שלכם, היא שייכת לכם, אתם המצאתם אותה. ולמה לא? שתהיה לכם מציאות שאתם המצאתם. בסופו של דבר, תהיו זקנים, זה כבר לא תהיה מציאות, אבל לפחות עשיתם משהו. ואני נורא מודה ליובל, ואני נורא שמח, ושמה גוטמן אישה שאני מאוד אוהב, והיא הוציאה את הספר, ואני לא יודע אם אני מדבר, אז אני אומר לכם כולכם שאני אוהב אתכם, ונתראה בשמחות.